אם אתם רוצים ללמוד איך ליצור הכנסות מהאינטרנט, איך להרוויח כסף מהאינטרנט, אז לשם כך, אני אלי כהן, מיסטר מדיה, נסעתי במיוחד לרחובות כדי לראיין את בועז פמסון, האיש שעשה יותר מ-38 מיליון שקלים מהאינטרנט. והרעיון הזה ניתן לכם לגמרי בחינם. כל מה שאתם צריכים לעשות עכשיו כדי לצפות ברעיון בו בועז חושף את הסודות שלו, איך להרוויח כסף באינטרנט, זה ללחוץ על הקישור כאן מעל או מתחת לסרטון הזה, ומיד תגיעו לאתר שלי ותוכלו לצפות ברעיון לגמרי בחינם. אז תלחצו על הקישור וניפגש באתר. להתראות.